קולין דף קב, מתחילים בעזרת השם, קא עמוד ב, שש שורות מלמטה, במילים תנו רבנן. התורה הקדושה מלמדת אותנו איך להתנהג בחמלה, ברחמים, ואחד מהמצוות שמביאות את החמלה לידי ביטוי, זה המצווה של איבר מן החי. אדם שבא לאכול בשר, נכון, אין לנו את הקיצוניות הזאת לא לאכול בכלל בשר. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא נתן לנו את ה... בהמות הטהורות שאנחנו יכולים לאכול מהן, אבל גם כשבאים לאכול בשר צריך לעשות שחיטה שלא מציירת את הבעל חי ולעשות את זה בצורה של חמלה. כמה שרואים בהרבה מאוד מקרים שאפילו שאנחנו עושים כבר שחיטה, עושים את זה בצורה של חמלה. ואחד מהדברים שאנחנו לומדים זה העניין של איבר מן החי. לא לאכול חתיכת בשר שנתלשה. מהבעל חי כשהוא עדיין היה בחיים. המצווה הזאת נאמרה על בשר שהוא מיועד לאכילה. השאלה האם אדם שהלך ואכל עבר, עבר מן החי מבהימה טמאה, כמו גמל לדוגמה, האם הוא עובר גם על האיסור של התורה לא לאכול עבר מן החי? אז אנחנו נראה שיש בזה כמה דעות. תנו רבנן, עבר מן החי נוהג בבהימה, חיה ועוף בין טמאים ובין טהורים, דברי רבי יהודה ורבי אלעזר, שלפי דעתם, עבר מן החי לא נוהג רק בבעלי חיים טהורים, אלא גם בשאינם טהורים. וחכמים אומרים, אינו נוהג אלא בטהורים. וההפתעה הגדולה היא, אמר רבי יוחנן, ושני מקרא אחד דרשו. דעות אחרות, אבל מאותו פסוק. הפסוק אומר, התבטאות נדירה, רק חזק. צריך להתחזק בעניין, לבלתי אכול הדם. אסור לאכול דם, כי הדם הוא הנפש, זה החיות. ולא תאכל הנפש עם הבשר. זה כבר מצווה חדשה, נראה שמסביר, לא תאכל ממנו בעוד שהנפש עמו. לא לאכול בשר שנתלש מהבהמה כשזה היה חיות בבשר. צריך פשוט קודם לשחוט ואחר כך לאכול מהבשר. אבל הפסוק כאן מצווה אותנו על העניין של אבר מן החי. רבי יהודה ורבי אלעזר סברי, שמכיוון שיש לנו כאן היקש בפסוק בין איסור אכילת דם לבין איסור אכילת אבר מן החי, אז מקישים אותם גם להלכות שההלכות שלהם שווים. כל שאתה מצווה על דמו, אתה מצווה על איבריו. כל סוג בעל חי שאסור לך לאכול מהדם שלו, גם אסור לך לאכול ממנו אבר מן החי. ועני טמאים נמי. הואיל ואתה מצווה על דמן, כמו שהגמרא במסכת כריתו דף כ"א עמוד א' מביאה מפסוקים שעל בעלי חיים טמאים גם יש את האיסור לאכול מדמם, ויש את המצוות לא תעשה של אכילת דם נוהגת גם בהם, אז אם כן אתה מצווה גם על עיברין, שהציווי של עבר מנחה חל גם על בעלי חיים טמאים. ורבנן סברי לא תאכל הנפש עם הבשר, זה הדגש, הנפש עם הבשר, מה לומדים מזה? אל תאכל את הבשר כשהוא עדיין עם הנפש, אלא מה כן? בשר לחודי. תאכל בשר, אבל אל תאכל אותו כשהוא עדיין עם החיות, עדיין חי. תאכל אותו אחרי שחיטה. אז מדייקים מכאן שמדובר כאן בכזה סוג בעל חיים שאפשר לאכול מבשרו, רק כשהוא עדיין עם הנפש, אסור לאכול מבשרו. אז זאת אומרת שמדובר פה על בעלי חיים שמותרים באכילה כששוחטים אותם, ולא על בעלי חיים טמאים שאסורים באכילה גם אם שוחטים אותם. זה הדגש של חכמים. כל שבשרו מותר, דהיינו של בעלי חיים טהורים, אתה מצווה על איבריו, יש פה את האיסור לא לאכול איבר מן החי, שיש עוד מצוות לא תעשה לא לאכול איבר מן החי. אבל כל שאי אתה מצווה, וכל שאין בשרו מותר, זאת אומרת כל סוג בעל חיים שהוא לא טהור, שאסור לאכול מבשרו גם עם שחיטה, אז מקרה כזה, אי אתה מצווה על איבריו, אין את הציווי המיוחד של איבר מן החי על בעלי חיים שהם אינם טהורים. ורבי יהודה, שהוא בא ואומר, ששייך איסור עבר מן החי גם בבעלי חיים טמאים. והוא לומד את זה מההיקש בפסוק לדם. נשאלת השאלה, למה לקרע? מה עוד צריך את ההיקש בפסוק בשביל להגיד שהאיסור של עבר מן החי נוהג גם בבעלי חיים טמאים? הרי, הרי לפי רבי יהודה, ליתה איסור עבר מן החי, ליחול על איסור טומאה. הרי יש באיסור של עבר מן החי תוספת חומרה יותר מאשר האיסור של אכילת בהמה טמאה. למה? שכן איסורו של עבר מן החי נוהג בבני נוח. גם אדם שהוא איננו יהודי אסור לו לאכול עבר מן החי. אלה הם מהמצוות שנצטוו בהם אה, בני נוח, שבעת מצו... אחד מהשבע מצוות בני נוח. אז אם כן, אה, לפי דעתו של רבי יהודה, אפשר לומר שבאימה שהיא טמאה, אה, יחול גם האיסור של עבר מן החי. למה? כי רבי יהודה סובר שאומנם בדרך כלל אנחנו אומרים שבדרך כלל שדבר שהוא כבר אסור באיסור אחד לא חל עליו איסור אחר, זה נקרא אין איסור חל על איסור, אבל ברגע שהאיסור האחר הוא איסור חמור יותר, הוא כן חל על איסור אחר לפי רבי יהודה. ומכיוון שעבר מנה חי חמור יותר מאיסור טומאה בזה שהוא גם אסור בבני נוח, שבהמת מאה מותרת לבני נוח אז לכן האיסור החמור הזה של עבר מנחי יכול לחול על האיסור הקל יותר של אכילת בהמה טמאה. מה צריך פסוק ללמד אותנו שאיסור עבר מנחי חל, חל גם על בהמות טמאות? הרי זה מתוקף הכללים הידועים שלפי דעת רבי יהודה, איסור חמור יותר חל על איסור. עונה הגמרא נכון? אין הכי נמי. באמת לא צריך לפי דעת רבי יהודה את הפסוק שמקיש בין דם לבין עבר מנחי, אלא צריך את זה. בשביל דעתו של רבי אלעזר, שהוא הרי היה בן זוג של רבי יהודה, שגם הוא סובר שעבר מנחה חל גם בבהמות שהם אינם טהורים, ואומרת הגמרא שלמעשה לפי דעתו של רבי אלעזר, בשבילו צריכים את הפסוק הזה. וכי יצטרך קרא לרבי אלעזר, שהוא סובר שגם איסור חמור לא חל על איסור, ולפי דעתו צריך את ההיקש לדם לומר שעבר מנחה נוהג גם בבהמה או בחיה או בעוף טמאים. קניה נם מאחי, באמת יש ברייתא שמלמדת ששתיהם, גם רבי יהודה ורבי אלעזר וגם חכמים, לומדים את הלימוד שלהם לגבי בהמה טמאה, אם יש שם עבר מן החי או לא, מאותו פסוק. עבר מן החי נוהג בבהמה חיה ועוף, בין טמאה, אפילו בית טמאה, ובין בתאורה, שנאמר, רק חזק לבלתי יכול אדם, מקישים בין אדם לבין עבר מן החי כמו שראינו קודם, כל שאתה מצווה על דמו, אתה מצווה גם על איבריו, איבר מנכי. בכל שאי אתה מצווה על דמו, אי אתה מצווה על איבריו, דברי רבי אלעזר. שלפי דעתו של רבי אלעזר, מכיוון שבהימת מאה אסור גם לאכול מהדם שלהם, אז גם יהיה אסור לנו לאכול איבר מנכי. וחכמים אומרים, אינו נוהג אלא בתיאורים. מה המקור של חכמים מאותו פסוק, שנאמר לא תאכל, הנפש עם הבשר. שלושת המילים האלה. אלא מה? בשר לחודי אחרי שחיטה אפשר כן, רק כשהנפש הוא עם הבשר לא, אבל אם, בלי, אם הבשר הוא בלי הנפש אפשר כן, אז מזה הם מדייקים. כל שבשרו מותר אחרי שחיטה, דהיינו בהמה חיה ועוף טהורים, אז גם אתה מצווה על איבריו לא לאכול אותם אבר מן החי. אבל בכל שאין בשרו מותר, כמו בהמה טמאה, שאסור לאכול מבשרו גם אחרי שחיטה, זה לא יעזור למשל אדם לשחוט גמל. שירצה אחר כך לאכול מבשרו. לא, בשרו יעשו גם אחרי שחיטה. אז אם כן, אי אתה מצווה, אין אתה מצווה על איבריו, אתה לא מצווה על איבר מן החי. אז אם כן, יש לנו פה למעשה שתי דעות. לגבי בהמה, חיה ועוף, טמאים, האם יש גם איסור של איבר מן החי או לא? דעה אחת אומרת שכן, דעה אחת אומרת שלא. עכשיו הגמרא מביאה דעה שלישית. רבי מאיר אומר, אינו נוהג אלא בבהימה טהורה בלבד. גם בין הטהורות זה לא בהמה, חיה ועוף, אלא רק בהמה. מאיפה הלימוד שלו? אז הגמרא מביאה לפני שאנחנו מביאים את הלימוד, סימן, כמה שהגמרא נותנת חשיבות לשמות של אלה שאמרו את האמרה, את הטעם. הגמרא מביאה עכשיו סימן שיש פה רבה, שהוא לפי אחד מה... לפי אחד מהשיטות סובר את הטעם, אז יש כאן ש, א, א, שלוש אפשרויות איזה רבה מדובר. אז הגמרא מביאה סימן לזכור כל אחד מהם אה, מי זה רבה, איזה רבה מדובר. שמואל, שילה, שימי, כמו שמיד נראה. לפי גרסה ראשונה, אמר רבא בר שמואל, שמואל, אמר רב חיסדא, וייתם הרב יוסף. יש כאלה אומרים שאמרת האמרה הזאתי רב יוסף. ולפי א -א -א גרסה שנייה ואמרי לה, איזה רבא אמר את זה? אמר רבא, לא בר שמואל, אלא בר שילה, וגם פה אמר את זה בשם רב חיסדא, וגם פה יש כאלה שאומרים שהאמרה הזאת אמר אותה בכלל רב יוסף, וייתם הרב יוסף. והלשון השלישית היא, ואמרי לה, רבא בר שימי, שזה רבא שלישי בכלל, רבא בר שימי, הוא גם כן, לפי זה אמר בשם רב חיסדא, ויש כאלה שאומרים שבכלל אמר את זה רב יוסף, והיא תאמה רב יוסף. כדי פשוט לעשות את זה פשוט, אז נגיד שעד לפה רק אמרנו שמות, ויש פה למעשה שלוש לשונות. מי בעצם אמר את השמות האלה, שלפי כל הלשונות, האפשרות השנייה אמר את זה רב יוסף, האפשרות הראשונה אמר את זה רב חיסדא, רק השאלה מי אמר את זה בשם רב חיסדא, אמר את זה רבא. השאלה איזה רבא? רבא בר שמואל, רבא בר שילה, או רבא בר שימי? זה כל העניין. עכשיו, מה באמת הטעם של דברי רבי מאיר, למה רק באימה טהורה נוהג בעבר מן החי? אמר, אז הוא אומר ככה. מה היית עמד הרבי מאיר? אמר קרא לגבי עבר מנחי וזבחת מבקרך ומצונך. בקר וצאן בלבד, לא חיה ולא עוף. אמר גידל אמר רב, מחלוקת האם נוהג עבר מנחי גם בטמאים או לא? זה מדובר דווקא בישראל, יהודי. אבל בבן נוח דברי הכל מוזר על הטמאים כטהורים. למה? מאותה סיבה. אומרים מה, נו, כל שאתה מצווה על, בש, על בשרו, אתה מצווה שלא לאכול אותו עבר מן החי. כיוון שבני נוח מותר להם לאכול טמאים, אז הם צריכים להיזהר. אמנם מותר לך לאכול אותו כשהוא בשר בלבד, אבל אסור לאכול אותו כשהוא עדיין עם חיות. תניא אחי, באמת יש ראייה לזה מברייתא. עבר מן החי, בן נוח מוזר עליו. על הטמאים כטהורים. לא רק על טהורים, אלא גם על טמאים. בישראל אינו מוזר אלא על הטהורים בלבד. עכשיו, מה זה נקרא טהורים? האם זה טהורים או תא, רק טהורה תא, לשון יחיד? אז יש שתי לשונות. איקא דאמרי אינו מוזר אלא על הטהורה בלבד, שזה לשון יחיד. אחד מתוך הקטגוריות של הטהורות. יש הרי בהמה חיה ועוף, אז רק בהמה. אתה נוהג רק בבהמה, כמו שאמר... רבי מאיר, וזה הולך לפי דעתו של רבי מאיר, שאומר שרק בבהמה טהורה שייך איסור של אבר מן החי. אי קדמרי, לשון שנייה אומרת, מה הכוונה טהורים? טהורים באמת, לשון רבים, וזה לפי דעת רבנן, שגם בהמה, אבל גם חיה ועוף, נוהג בהם אבר מן החי כשם טהורים. אמר רב שיזבי, אף ענן אינן מתעניין, יש לי גם ראיה ממשנה, שבן נוח נוהג אצלו אבר מן החי גם בטמאים. כתוב לגבי נבלת עוף טמא. עוף טמא זה כמו נשר. נשר, כשהוא מת, הוא נחשב נבלה. עכשיו, אה, אה, בהמה שנהייתה נבלה, אז היא מטמא גם מי שרק נוגע בה. אבל, מי שמרים אותה, אבל עוף, אפילו טהור, כשהוא נבלה, הוא לא מטמא כשמרימים אותו, אלא הוא מטמא רק בבית הבלייה. הם אוכלים ממנו חתיכה, וכשזה נכנס לבית הבלייה, אז... הבן אדם נטמא. עכשיו, מה, לג... מה יהיה ההלכה לגבי נבלת עוף טמא? אם אדם אוכל חתיכה מנבלה של עוף טמא, שם הפסוק אומר, שם כתוב אה, אה, במשנה, אכל עבר מן החי ממנה, אם הוא אכל עבר מן החי, לא של נבלה, אלא עבר מן החי ממנה, אז אינו סופג ארבעים. על מי זה מדובר? על ישראל או על בן נוח? בוודאות על ישראל. כי אצל בן נוח אין כזה מושג עונש של מלקות. אם כתוב כאן 40 זה ודאי ישראל. זאת אומרת, במילים אחרות, אבר מן החי מעוף טמא, אין עליו מלקות, לישראל. ואחרי זה ממשיכה המשנה ואומרת, ואין שחיטה מטהרת. השחיטה לא מטהרת את העוף טמא. נשאלת השאלה על מי זה מדובר? מי היה עולה על דעתנו שהשחיטה מטהרת? במאי? אי למה בישראל פשיטא דאין שחיטה מטהרתה. אף אחד לא מעלה בדעתו שאדם ייקח נשר ויעשה לו שחיטה, זה יטהר אותו באכילה, לישראל. אלא לאו בבני נוח. ומה מדובר כאן? שבדרך כלל בני נוח ברגע ששחטו נאמר חיה, בהמה, עוף טהור ועדיין הבהמה, חיה ועוף מפרכסת זאת אומרת היא כבר נשחטה אבל היא עדיין מפרכסת זה נקרא עדיין חי ואסור לקחת עבר באותו זמן לבן נוח, אבל מתוך שלישראל זה כבר מותר על ידי שחיטה, אז בבהמה, חיה ועוף טהורים, גם בן נוח לא מצווה להיזהר מלאכול מבשר כזה של בהמה או חיה או עוף מפרכסת. אבל בבהמה טמאה, מכיוון שלישראל אסור בכלל לאכול, אז בן נוח נשאר עם האיסור שלו לא לאכול עבר מן החי, אסור לו לאכול ממנה גם כשהיא מפרכסת. אז על זה, אז על זה באמת אנחנו אומרים ש... השחיטתה לא מטהרתה לעוף טמא, מכלל די אסור. רואים מפה שמה בעצם הבעיה? זה עבר מן החי, אבל זה עוף טמא, סימן שגם טמאים בבני נוח זה נשאר אסור, האיסור של עבר מן החי גם בטמאים. זה כמו שבאמת אמר רב שזבי, ראיה שלבני נוח גם טמאים uh, אסורים משום עבר מן החי. רבי מאני בר פטיש ראה מרישא הסיפא, הוא גם כן הביא את אותו משנה והוא שאל סתירה מהרישא לסיפא, ברישא אנחנו רואים שעבר מן החי אין מלקות לגבי טמאים, כן, כמו שכתוב כאן, אינו סופג את הארבעים כשהוא אוכל עבר מן החי בעוף טמא, אה? ובסיפא אנחנו רואים שאין שחיטה אלא מה, מדובר פה בעבר מן החי ולא מועיל שחיטה, אז רואים שעבר מן החי כן נוהג בעוף טמא. כמו שדייקנו לגבי הרישא והסיפא, הוא מקשה את אותו קושייה. ומשנה, תרץ גם כן אותו תירוץ כמו שתירצנו, רישא בישראל, שבאמת אצלו אין עבר מן החי בעוף טמא, וסיפא, מדובר בבן נוח, שאצלו כן שייך עבר מן החי בעוף טמא. אמר רב, עבר מן החי צריך כזית, כדי שאדם יהיה מל... חייב מלקות, זה דווקא אם הוא אכל שיעור של כזית מעבר מן החי. מה היא טעמה? אכילה כתיבה ביי, כתוב ולא תאכל הנפש עם הבשר, כתוב לשון אכילה. שואל את הגמר המטיב רב עמרם, אכל עבר מן החי ממנה, מעוף טמא, אינו סופג את הארבעים, אמרנו שזה מדובר על ישראל, ואין שחידתה מתארתה, אמרנו שזה מדובר בכלל על בן נוח כשהיא מפרקסת כמו שהוקמנו. עכשיו, ואי שרקא שבעבר מן החי, בעינן כזית כדי לקבל מלכות, תיפוק לי, שפה הוא יהיה חייב מלכות. דכא אכל כזית. הרי ברגע שבן אדם אכל כזית מעוף טמא, גם אם זה איבר מן החי, גם אם זה לא איבר מן החי, עצם זה שהוא אכל כזית מעוף טמא הוא צריך לקבל מלקות. הפסוק אומר, ואת אלה תשקצו מן העוף. את מי? אז כתוב שם את אלה תשקצו מן העוף, עוף טמא, אז כתוב שם לא יאכלו שקץ הם. אז אם כן, כתוב שם גם לשון של אכילה, לא יאכלו. אם אדם אוכל כזית מעוף טמא, על זה לבד שהוא אכל כזית עוף טמא גם אם היא שחוטה. הוא יהיה חייב. בגלל שהוא אכל עוף טמא, אז אם כן, זה שאנחנו רואים שהוא לא חייב על... אה, אם, אם אנחנו אומרים למעשה ש, שהוא אינו סופג את הארבעים, אה, מדובר פה על עוף טמא, עבר מנחי, צריך דווקא כזית, אם הוא אכל כזית מעוף טמא, אז למה אתה אומר שהוא לא יקבל מלקות? הוא יקבל מלקות לא, לא בגלל מנחי, הוא יקבל מלקות על זה שהוא אכל עוף טמא, כזית, כי כתוב שם גם לשון אכילה. אז מה לכאורה ההוכחה מכאן? שעבר מן החי חייבים גם אפילו פחות מכזית, אבל אם זה עוף טמא לא חייבים. בגלל שבעוף טמא אין איסור של עבר מן החי, אבל אם זה כזית אז יהיו חייבים מלכות גם בלי קשר לעבר מן החי, על עצם זה שאכלו כזית מאוף טמא. עונה הגמרא לו לא, זה לא ראייה, כי דאמר רב נחמן במשהו בשר וגידים ועצמות משלימים לכזית, אך הנמי מדובר פה במשהו בשר, שאין פה בשר בגודל של כזית, באוף טמא הזה, וגידים ועצמות הם אלה שמשלימות לכזית. עכשיו, גידים ועצמות אין בהם טעם, לכן לגבי חיוב של עוף טמא, חי... חייבת המלקות הוא לא יהיה חייב על זה שהוא אכל ג... כזית שמצרפים את זה בשר אבל גם עם גידים ועצמות, כי זה לא נקרא אכילה כי אין טעם בגידים ועצמות האלה. אבל משום איבר מן החי, אם הוא אכל כזית, גם אם זה עם גידים ועצמות, הוא כן יהיה חייב. ומקשה הגמרא סתירה על מה שרב אמר שאיבר מן החי חיובו בכזית, מאמרה אחרת שרב בעצמו אמר, תשמע דאמר רב אכל ציפור טהורה שלמה. בחייה, בכל שהוא, הוא חייב משום עבר מן החי, בכל שהוא. זה כבר קושייה, אתה אומר שעבר מן החי חייבים רק בכזית. אבל במיטתה, הוא חייב משום נבלה, אז בגבי נבלה כתוב לא תאכלו כל נבלה, אז רק בכזית, האכילה זה בכזית. ואם הוא אכל ציפור טמאה, טמאה בין בחייה בין במיטתה, הוא יהיה חייב בכל שהוא, בגלל שזה בריאה, בריאה לא צריכה אה, שיעור. אדם שאוכל נמלה למשל, הוא יהיה חייב גם אם הוא לא אכל כזית, שהיא כבריאתה. עכשיו, רש"י מסביר, אבל לאו נבלה אי אפשר לחייב אותו משום בריאה. כשנבראת, לא היה לה השם נבלה. אז לכן, הלאו נבלה לא מחייב עד שזה יהיה כזית. אבל לעומת זאת, על הלאו של אכילת עוף טמא, על זה הוא יהיה חייב אפילו כשזה פחות מ... כזית בגלל שזו בריאה שלמה. אבל בכל אופן הקושייה היא מה שאמרנו מיד, שרואים שלגבי נבלת עוף טהור, הוא יהיה חייב, לא בנבלה, בעוף טהור, בחייה, עבר מן החי, הוא יהיה חייב בכלשהו. כשל מה שאמר הרב קודם, שצריך כזית שלם. מתרצת הגמרא, ההכנה מבמה שהוא בשר, מה שכתוב כלשהו מדובר הבשר עצמו, אבל באמת זה כזית שלם. למה? כי גידים ועצמות הם משלימים שזה יהיה כזית שלם. ולגבי עבר מן החי, גידים ועצמות זה גם דבר שנחשב. בשביל שהוא יהיה חייב ושום כזית. תשמע, נטל ציפור, הכוונה ציפור טהורה, שאין בו כזית, ואכלו, לא, אכל אותו ככה שלם. רבי פוטר, מכיוון אפילו שזה בחיים, פוטר כי זה לא נקרא עבר מן החי, לפי דעת רבי, רק כשזה עבר אחד מתוך החי זה נקרא עבר מן החי, אבל ציפור שלמה שהוא אכל בחייה, אין פה איסור של עבר מן החי. ורבי אלעזר ברבי שמעון מחייב, כי לפי דעתו, עבר מן החי שייך גם כשהוא אוכל עוף חי שלם. נא לא לצייר איך זה נראה. בכל אופן, אבל לפי דעתו ש, של רבי אלעזר ברבי שמעון, עבר מן החי זה לא רק עבר, אלא גם חי שלם. אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, יש לי ראיה, קל וחומר, לומר שעל שלם הוא יהיה חייב בשום איבר מן החי. אם על איבר ממנה הוא חייב, על כולה לו כל שכן שהוא יהיה חייב. בסדר, זו ההוכחה שלו. חנקה והכלה, שעכשיו זה נבלה, דברי הכל בכזית, כי נבלה, חיוב זה בכזית. עד כאן לא פליגי, אלא דמר סבר, רבי אלעזר ברבי שמעון סבר שהוא יהיה חייב כשהוא אוכל שלמה, כי הוא סובר בחייה לאיברים עומדת. אומר שאפילו כשהיא בחיים... כל איבר ואיבר ממנה נחשב כמו שהוא נפרד בפני עצמו ואז הוא יהיה חייב משום עבר מן החי על כל אחד מהם. עכשיו, בגלל שאיתרו בו פעם אחת התראה אחת, אז הוא יהיה חייב רק פעם אחת על איבר מן החי. מה זאת אומרת שכל איבר ואיבר זה נחשב בפני עצמו? אז באמת יש ספר אה, פלטי ועוד, שאומרים שמכיוון שלפני אה, שהיה בכלל את האיסור של איבר מן החי, אז בן אדם על כל איבר ואיבר שהוא היה התכוון לתלוש מהחי, הוא היה חייב על זה משום... זאת אומרת, הוא היה בא לאכול אבר אחד, זה בעצם האיסור של מן החי. זאת אומרת, שבבעל חי שלם, כל אבר ואיבר נחשב בפני עצמו באיסור של אבר מן החי. כשהתורה באה לאסור מן החי, היא באה לאסור על כל אבר ואיבר בפני עצמו. לכן, אנחנו רואים שבימה בחייה לאיברים עומדת. ולכן, ברגע שככה, כשהוא אכל שלמה, אז הוא אכל כמה איברים ביחד, אבל כל אחד מהם זה נחשב מן החי בפני עצמו. לעומת זאת, ומר סבר, רב, שסובר שהוא יהיה פטור, רבי הוא סובר בחייה, לאו לאיברים עומדת. כשהוא תולש ממנו איבר אחד, אז הוא יהיה חייב משום איבר מן החי. איבר מן החי חייבים רק באיבר מן החי, לא בשלם, לא בעוף שלם. לכן הוא יהיה פטור. דכולה עלמא מיה, בכל אופן, כולם בזה מסכימים, זה לא בעניין כזית, שבשביל איבר מן החי לא צריך שיעור של כזית. כי אתה רואה שזה עוף קטן, והוא חייב עליו. אמר הרב נחמן, באמת מדובר פה שהוא כן היה כזית. מה שכתוב, משהו, הכוונה במשהו הוא בשר. אבל באמת זה כזית שלם, למה? כי גידים ועצמות, ביחד איתם זה כן יהיה כזית. שואלת הגמרא, בסדר, הבנו, משהו בשר, גידים ועצמות משלימים, אבל שים לב, מדובר פה על עוף חי. יכול להיות עוף חי שיש בו כזה קצת, אפילו איבר אחד, שיש לו כזה קצת בשר וכל כך הרבה גידים ועצמות, שרק ככה הוא נהיה כזית, וזה עוד שלם. אומרת הגמרא, מאי כמידי דבקולי לד בי כזית בשר, ובחד איבר אית כזית, אית כזית. במשהו בשר וגידים ועצמות? מה, יכול להיות דבר כזה שכל העוף כולו אין כזית בשר ובעבר אחד יש כזית אה, אה, מבשר וגידים ועצמות? זאת אומרת, יכול להיות דבר כזה שכל כך קצת, זאת אומרת, זה עוף שאין לו הרבה בשר, אבל באיבר אחד שבו כבר יש כזית עם גידים ועצמות, יכול להיות שיש כל כך הרבה גידים ועצמות וכל כך קצת בשר? זאת אומרת, מה כן יכול להיות? משכחת לה, זה יכול להיות דבר כזה. אין, זה יכול להיות בקלניטה, יש כזה מין עוף שהוא מאוד מאוד כחוש. Ee, כן, אמר, אמר רב שרביה, אין בקלניטה, מדובר פה כזה עוף כחוש שאין בו הרבה בשר, אבל יש לו הרבה עצמות, אז יכול להיות שהגידים והעצמות משלימים לכזית, אפילו שזה ממש משהו בשר, רק של עבר אחד, וכל העוף עצמו אין אפילו כזית של בשר, כן, זה יכול להיות. שואלת הגמרא, קלניטה? אין הסיפה? בואו נראה אם כן את הסיפה. חנקה והכלה, דברי הכל בכזית כי זה נבלה. שואלת השאלה אם זה כלנית, אז הרי עוף טמא. והכלנית, העוף טמא הוא, ואמר רב, אדם שאוכל ציפור שלמה, טמאה, בין בחייה ובין במותה, אז אפילו במשהו הוא כבר יהיה חייב. אז למה צריך להגיע לכזית? כי זה הרי בריאה כמו שהיא נבראה, כמו שאמרנו מיד, כשהיא נבראה היא כבר אסורה. בתור בריאה הוא חייב עליה, אפילו אם היא לא כזית. אז למה אנחנו צריכים דווקא... שעם חנקה צריך שזה יהיה כזית בשביל שהוא יהיה חייב. אם מדובר פה בכלניתה הזאת, היא עוף טמא, אפילו פחות מכזית צריך להיות חייב עליה. אלא אומרת הגמרא, באמת לא מדובר פה אלא בעוף טהור, אבל כאין עוף טהור שהוא מאוד כחוש כמו כלניתה, שאז יכול להיות שבכל העוף עצמו אין אפילו כזית בשר, אבל באיבר אחד, גם תגידים ועצמות, אפילו שיש ממש קצת בשר, זה יהיה שיעור של כזית. אמר רבא... אם תמצא לומר סבר רבי, מחשבת תוכלין נשמע מחשבה. הרי כשאדם בא אה, אה, לעשות כלי, אז אנחנו אומרים שהמחשבה של זה שעושה את הכלי, או של בעל הבית, בעל הכלי, מאוד משפיעה לגבי הדין של הכלי הזה. כי הרי דבר שהוא לא כלי, גם אם ייגע בו דבר טמא, הוא לא יטמא. אבל ברגע שהופך להיות כלי, הוא כן מקבל טומאה. מה קובע אם הוא נחשב כלי או לא? המחשבה של בעל הכלי או זה שעושה את הכלי. עכשיו, השאלה היא, האם מועיל גם מחשבה, אם תמצא לומר שמועיל מחשבה כמו טומאה, מועיל גם לגבי איסור ויתר. זאת אומרת, יכול להיות שאדם מחשב, תראה, אני באמת רוצה אה, לאכול את אותו עוף איברים מאיברים. יכול להיות שהמחשבה שלו תואיל להפוך את כל העוף, שיהיה כמו עבר-עבר, עבר מן החיים. אז אומרת הגמרא, אה, לפי זה, אולי יכול להיות דבר מאוד מעניין. אם תמצא לומר סבר רבי, מחשבת אוכלין, שמע מחשבה, אז אם כן חישב בחייה של העוף, או של הטהורה השלמה, לאוכלה אוכלה שלמה, פחות מכזית, הוא תכנן לאכול אותה עבר עבר. ובסוף אכלה כולה. אפילו שאין פה כזית, הוא יהיה חייב, למה? מכיוון שהוא למעשה התכוון לאכול. אוסף שלם של איבר מן החי. הוא, אח... הוא התכוון בחייה כבר לאכול אותה איבר איבר, אז עכשיו כשהוא אוכל אותה שלמה, אפילו שהם פה כזית, הוא אכל פה איבר מן החי, כי כוונתו הייתה באמת להפוך אותו לאיברים איברים. אמנם שבדרך כלל רבי סובר שאם הוא אוכל אותה שלמה הוא לא יהיה חייב משום איבר מן החי כשהיא פחות מכזית, אבל אם הוא חישב לאכול אותה איבר איבר, אז הוא נתן עם המחשבה שלו תוקף שהטהורה הזאת תחשב איברים נפרדים, ואז הוא כן יהיה חייב עליה משום איבר מן החי. אמר לי ומי איכא מידא, מידי, דאילו אכיל לי אחר לא מחייב. יכול להיות דבר כזה, שאם אדם אחר יאכל את הטהורה הזאת, הוא לא יהיה חייב, כי הוא הרי לא חישב לאכול אותה עבר עבר בחייה. ואכיל לי ליה מחייב, ואם הוא יאכל את זה מכיוון שהוא כן חישב, הוא רק יהיה חייב? יש דבר כזה? אמר לי, בטח שיש. זה לפי מחשבתו, וזה לפי מחשבתו. הוא חישב. לאכול אותה איברים איברים, אז הוא יהיה חייב משום איבר מן החי, אפילו שזה פחות מכזי. וזה שלא חישב, לא יהיה חייב. אותו דבר הגמרא ש... מביאה גם לגבי המקרה ההפוך. לפי דעתו של רבי שמעון בן, לפי רבי אלעזר ברבי שמעון. ואמר רבא, אם תמצא לומר, סבר רבי אלעזר ברבי שמעון, מחשבת אוכלי נשמע מחשבה. יכול להיות שבן אדם חישב מחשבה מסוימת, וזה מועיל לגבי איסור והיתר גם. חישב לאוכלה, לא, מתה. הוא חושב לאכול אותה אחרי שהיא תמות, והאכלה חיה, הוא יהיה פטור. למה? כי נכון בדרך כלל רבי אלעזר ברבי שמעון סובר, שכל עוף טהור בחייו, הוא נחשב כמו איברים נפרדים, ואם אדם אכל שלם, הוא יהיה חייב משום איבר מן החי. אבל אם האדם מתכוון מפורש לאכול אותה רק כשהיא תמות, אז אם כן הוא מגלה דעתו שהוא לא מעוניין שהיא תהיה עבר עבר, ואז הוא יהיה חייב עליה משום איבר מן החי, אז... גם אם הוא אכל אותה בחייה, הוא לא יהיה חייב משום אבר מן החי, כי, יש... כי הוא, בכוונה שלו, בעצם הפך את הכל, שהוא לא יהיה מחולק לאיברים איברים, אלא לבריאה אחת גדולה, שהיא תאכל רק אחרי מיטתה. אז כשהוא אוכל אותה שלמה, אין פה צירוף של הרבה איברים מן החי, אלא יש פה משהו חי, שאין בו שום אבר, אלא כולו מיועד להאכילה רק אחרי המיטה. ככה מחדש רבא. אמר לאבייה, <אז> ומי איכא מידי, איך יכול לדבר כזה, כמו קודם, איך יכול לדבר דבר כזה, דאילו אכיל לי אחר מחייב. אם בן אדם אחר יאכל את העוף הזה, לפי דעת רבי אלעזר ברבי שמעון, הוא יהיה חייב כי זה אוסף של הרבה איברים מן החי, אז לכן אפילו שהוא אכל את הכל יחד, הוא יהיה חייב משום איבר מן החי, גם פחות מכזית. ואילו אכיל לי היי, ואם הוא בעצמו יאכל את זה, הוא יהיה פטור, כי הוא התכוון לעשות את הכל אה, אה, בריאה אחת גדולה, ואין פה איבר מן החי, אין פה שום איבר, כי הכל פה זה אחד, הוא אמר לי, אז הוא ענה לו, הין, כן, יכול להיות דבר כזה. זה לפי מחשבתו, וזה לפי מחשבתו. זה שחישב, אה, אה, לאכול אותה איברים, זה שלא חישב כלום, לא חישב כלום. אז אם כן, אנחנו מצרפים את כל, אנחנו אומרים שלמעשה כל העוף נחשבת כמו הרבה איברים, והוא יהיה חייב אם הוא אכל אותה שלמה משום עבר מן החי, גם פחות מכזית. אבל זה שחישב, שהוא רוצה לאכול אותה אחרי מיטתה, אז אם כן, אין פה הרבה איברים, אז הוא לא יהיה חייב משום עבר מן החי. עד כאן השיעור, על דף קב.